שלום רב, הגעתם לחברת פאיה סנטר. חברת פאיה סנטר מציינת בתחומי פעילות מאוד מגוונים. נותנת שירות לחוג רחב מאוד של לקוחות, החל מהלקוח הבודד ועד המפעלים, מוסדות, גופים כמו משרד הביטחון, רפאל, בתי חולים, בתי מלון בכל חלקי הארץ. פה אנחנו מקיימים משלוחים מיידים לכל מקום. לחברה יש קטלוג בין 24 עמודים שכלל בו הכל, ציוד עזרה ראשונה, ציוד לחירום, ציוד למקלטים, לרבות ציוד מגן אישי כגון מסכות, פילטרים. אנחנו מייבאים גם ציוד בטיחות מחול כמו מראות פנורמיות, פסי העתה לכבישים. אנחנו גם למעשה מחזיקים ציוד לכיבוי אש ומיגון מאש. במחלקת הגרפיקה למשל יש לנו קירסום, מחלקת קירסום, את הלייזר, חיתוך בלייזר, גם לאומנות וגם לתעשייה. יש לנו דפוס משי, דפוס דיגיטלי, ולמעשה אנחנו יכולים לתת תשובות כמעט לכל סוגי השילוט, מבריכות שחייה ועד הציוד למקלטים ולבתים פרטיים. יש לנו היום ייצור במיוחד לנגישות, שזה היום דרישה כמעט בכל מקום, ולמעשה אנחנו היום יכולים לתת כמעט את כל חבילת הבטיחות לצרכן, מהצרכן עד לזה. החברה משרתת אפילו את בית הנשיא, את הכנסת, את בית ראש הממשלה, קיבוצים, תעשייה קיבוצית למשל, היא תעשייה מאוד גדולה. כמעט בכל קיבוץ יש מספר מפעלים ואנחנו משתדלים לתת להם את כל השירות הנדרש. יש פה צוות מדהים של עובדים מסורים, ותיקים, שעושים את העבודה נאמנה, ואנחנו מאוד גאים בעובדים שלנו, בשירות המהיר. כפי שאתם רואים, אני לא נולדתי היום, אבל אני נהנה מכל יום של עשייה, כי אני חושב שפה לא רק עבודה מעניינת של הבטיחות כשלעצמה, אלא גם לעבוד עם אנשים מדהימים, זה פשוט כל בוקר זה חג. העובדים ככה אומרים שהם פשוט נהנים פה, זה כמו משפחה, והלקוחות מגיבים בהתאם. אני חושב שמה שאנחנו מקבלים באמת בלי כחל וסרק, כל אחד יכול לבדוק, אני חושב רק מחמאות. ומשתדלים כל היום להיות בטופ העליון. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות. תודה רבה.